מגדיר את עצמי. ערבייה פלסטינאית שחיה בארץ ישראל. ערין חרזלה, בטח, אמרתי לך בהתחלה. כלום, בסדר. למה דווקא ככה? למה? כי אני ככה, זה המציאות, זה מה שיש. השורשים שלי, אני פלסטינאית, השורשים. ואני ערבייה, שזה גם בשורשים. וחיה בארץ ישראל. אני מגדירה את עצמי כערבייה פלסטינית שחיה במדינת ישראל. זאת ההגדרה שלי. לא כישראלית. יכול להיות, לפעמים, כאילו, אני זוכרת שההגדרה האחרונה שלי הייתה ערבייה ישראלית, אבל כאילו ישראלית, כאילו, אני יכולה לקחת את ישראל בתור מדינה שאני חיה בה. וגם, האמת שגם אני יכולה לקחת את זה גם ערבייה, חצי ישראלית וחצי פלסטינית. זהו, אני בארץ של ישראל, במדינת ישראל, זה אני ערבי ישראלי. אין הבדל ביני לבין היהודי. כולנו יחד, כולנו הולכים על תנאי אחד. איך שמבקשים ממנו במדינה הזאת וכל הזה, הולכים על אותו דרך. באמת, אני לא מרגיש שאני ערבי פלסטינאי או ערבי זהו, אני מרגיש את עצמי ערבי ישראלי, זהו. ככה אני חושב. אני לא הולך על תנאי זהו, אני ערבי פלסטינאי, וזהו. אני לא מה ראש הזה, מה דברים, אני ערבי ישראלי, זהו. כמוני, כמו כל אחד בישראל, כמו כל בן אדם חי בישראל. אין הבדל.